תרם נחזור למוזיקה, בוא נגיד בוקר טוב, כרמית חיימוביץ'. בוקר אור. אנחנו מפינת כל הטוב הזה, אילתים מפרגנים. אני ממש אשמח לשמוע מה קרה כאן בשבוע האחרון. אז הרבה דברים קרו כמובן, כרגיל, אנחנו בוחרים ככה את המיטב. נתחיל עם תנועת הנוער כנפיים של קרמבו. כנפיים של קרמבו היא בעצם תנועת נוער שמשלבת ילדים עם ובלי צרכים מיוחדים. אז התנועה החלה ככה, היא פתחה סניף באילת השנה והתחילה לתפוס תאוצה, והיא חוגגת 15 שנה. לא באילת כמובן, אבל היא חוגגת 15 שנה. אז היום בעצם הם מציינים את היום הזה, זה נקרא יום קרמבו. הם עורכים יום התרמה שמדגיש את החשיבות של התנועה ומביא למודעות את תחום הצרכים המיוחדים. ייפתח היום דוכן בקניון מלכת שווה בין השעות 3-7 בערב, 3 אחר הצהריים. פעילי התנועה ימכרו את המוצרים של התנועה ומכל טוב של ההורים, אז אתם מוזמנים להגיע ולתרום ולתת ככה סיוע לתנועה הזאת שהיא ממש מבורכת. עיריית אילת, כללית אילת ומתנ"ס